סבתא היא יצירתית וקשובה. מלכת השניצלים. אדם שעושה טוב בעולם הזה, והכי הכי בעולם שלנו. אשת משפחה מדהימה. פשוט מי שהולכים אליו כשרוצים להרגיש אהובים. האמא המושלמת. מדהימה ואוהבת. האמא הכי רגישה וחכמה. סבתא, אנחנו מאחלים לך עוד הרבה מאותו הדבר. בריאות, אהבה, משפחה, צמיחה ונחת. המכינה מגיעות קצב טעימות. שתהיי כמובן. אוהבת אותך מאוד. שתהיה שנה שקטה וטובה, שנה של שלום ועם פחות צורך בהפגנות והגנות ומלחמות. ואני מאחלת לך שנה שתקשיבי לעצמך ושתקבלי בחזרה את כל מה שאת נותנת ונתת, ושתלכי להרבה דברים מעניינים ומפתחים ומשמחים ומרגשים, ושתבלי הרבה מאוד עם המשפחה, ואני אוהבת אותך מאוד מאוד. יותר זמן ותשומת לב ואהבה בשביל עצמך. תעשי שטויות עם כל הנכדים. עוד הרבה שנים של הרפתקאות משפחתיות ואישיות, שתמשיכי לחפש ולעשות את מה שטוב לך. אוהב אותך מאוד. שאת כל הטוב הזה שאת עושה בשבילנו ואת כל האנרגיות שאת מפנה בשביל לעשות טוב לנו, תדעי להפנות גם כלפייך, ואת הקשב ואת האהבה והרכות גם כלפייך, וגם שהעולם הזה שנהיה לנו קצת אכזרי מדי וקשוח, שגם הוא יחזיר לך את האהבה והאכפתיות. כמה אמרת שאת אוהבת אותי? בעולם ביקום. בעולם ביקום את אוהבת אותי? כן. כן, אני אוהבת אותך. וגם את סבתא, נכון את אוהבת? נכון. ממש את אוהבת את סבתא. אני אוהבת גם אותה בעולם ביקום. כן. חסד ואהבה. בריאות, אושר, שמחה, צמיחה, הגשמה ואהבה. שנבלה עוד המון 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 שנים ואירועים משמחים יחד בתור משפחה. אוהבת אותך. שיהיה לך את כל האהבה בעולם, ושתמשיכי להיות את האישה המקסימה ומיוחדת שאת. לבת זוגתי שתחיה. בהיכנסך לעשור עם הקידומת שלי, היי ברוכה, היי בריאה, היי שמחה, ובנוסח זוהר, שיהיה לך הרבה, לא רק גלידות, אבל הרבה נכדים והרבה נחת והרבה בריאות. ואני רוצה להודות לך עד כה, ומקווה להמשך על הרבה שנות חברות ואהבה, ובלעדייך לא הייתי כלום. אוהב אותך, נשיקות. אוהבים אותך.